מבצע של פעם בחיים עכשיו ורק עכשיו חייגו חינם כוכבית המבצע עד גמר מלאי בר המפרסם מאת גולן נוחיין גולן בוקר טוב, חיים שלי מה גולן קורה? מה העניינים? בסדר, בריגת יצאו ממהלך שליחת שנות טובות נחשפתם למהלך? נאו נכנסים לפייסבוק של בריגת, מעצבים ברכת שנה טובה והם דואגים אשכרה לשלוח אותה בדואר עם בול מעטפה כמו פעם Okay. בפרסומת טלוויזיה הם מתקשרים את המהלך בדיוק על הנקודה הזו שהיום כבר אף אחד לא שולח שנות טובות בדואר אלא רק ב-SMS'ים או בפייסבוק ובאמת רואים סבתא במטבח שמקבלת SMS מהנכדה שלה שנה טובה סבתוש עם 9,000 שינים כזה הפעם אגב יש לה אייפון לסבתא והצליש להודעה הוא גם של אייפון שזה מדהים, מדהים שיצריכו לדייק הפינה פה זה ואז מה שקורה זה שהיא תולה את האייפון הסבתא על המקרר נכון והאייפון נופל כן איך שהיא יוצאת מהפריים מתרסק האייפון יש בעיה בפרסומת והיא שלוקח לאייפון יותר מדי זמן ליפול אני ראיתי את הפרסומת הסבתא מניחה את האייפון על המקרר ולאיזה שנייה כדי להמחיש את הסיטואציה האייפון נשאר על המקרר ואז הוא נופל כמובן מניח משהו על משהו מיד, עוד לפני שאתה מזיז את היד הוא כבר צונח כן נכון אבל זה יפה גם הסרט חמוד גם כאילו העניין הזה שהם בדיוק על הקונספט שבאמת אי אפשר לתלות שנות טובות שאתה מקבל ב-SMS וזה יפה. הפרסומת הזו הזכירה לי קצת סרט שעלה ביוטיוב לפני 4 ימים והגיע לאיזה 5-6 מיליון צפיות. לא יודע אם יצא לכם לראות או לדבר עליי. I forgot my iPhone. כן. My אוי, זה כאילו קלישאתי מאוד. דקות, אבל זה עשוי היטב. מה זה? על הקלות שלנו במכשירים הניידים. אתה יודע, מסוג, אפשר למצות את זה במשפט, שאתה יודע, כל האינטראקציות החברתיות השתנו לרעה בגלל שכולם תקועים בסמארטפון. מדהים, מדהים. אבל זה בעצם רצף של סצנות. סיטואציות. סיטואציות שונות, שבהן אנשים, אתה רואה כאילו התבוננות מהצד, זה איך אנחנו כולנו תקועים בתוך הדבר הזה, החל משתי ילדות על נדנדה, שאחת מתנדדת והשנייה כאילו... כן, סיבת יום הולדת, הופעה. ואתה מבין כמה זה כבר חלק מהחיים, אני יודע. מתקרבל הזוג ונגיד הגבר האישה כאילו מתפנקת עליו כזה והגבר עם הסמארטפון ככה מחבק אותה אבל מסתכל ומצלם אותם כאילו? לא מצלם, מסתכל על משהו לא, זה כאילו כל הסרט מצולם על ידי מישהו שהוא כאילו מצלמה משוטטת כזו תראה, תראה, זה יפה אני אראה, בסדר I forgot my phone בסדר על המלך המעדנים של ישראל סליחה שנייה רגע, וזה גם מרמז יש כל מיני כאילו נגיעות עצובות כאלה אתה יודע, שאתה אומר איך כלום כבר לא יכול להיעשות בלי התיעוד נכון, או בלי ה... נכון כן, הוא מציע לנישואין על החוף ותוך כדי כאילו מנסה לשק אותו אבל זה מפריע לו לצלם אותם בהרבה מקרים אם אתה מוציא את הסלולרי מהסצנה אז אין סצנה, שזה מה שעצוב בעיקר רגע מילקי, אין לי זמן אביעד, נדבר על זה אחרי זה טוב לא, לא, משהו בקשר לזה או בקשר לפרסומות? בקשר למילקי. אז תגיד. שזה, שאתה רואה את זה ו, ונהיה לך עצוב על, על עולם הפרסום הישראלי. כי מילקי היו פעם הסרטים הכי, הכי, הכי גדולים. מילקי, הסרט האגדתי עם הסופר שכולנו ראינו בקולנוע. לא משנה, גם היה להם גם הסרטים בתקופת אקי וסנדי. היה להם את הסרטים הכי, הכי, הכי גדולים בכל, כאילו, התעשייה. נכון. ואתה רואה את זה עכשיו, אתה אומר, אם מילקי מוצאים סרט שהוא קצת מדורדל, נראה שזה... טל, ראית את הסרט? לא, כסף יותר לפרסומות יפות. אז זה עוד מחזמר. בעצם כאילו המסגר, סיפור המסגר, הם הוציאו מילקי שייק, אוקיי, זה פעם ראשונה שיש מילקי רק בשייק, שאפשר לשתות, לא צריך כפית, שזה הייתה. אגב, אנחנו דיברנו על זה בתוכנית, על המוצר עצמו, וזה ממשיך בדיוק את מה שדיברנו עליו לפני כמה שניות. הם הוציאו את זה כי הם הבינו שהנוער לא יכול לאכול מילקי כי צריך שתי ידיים. נכון. ועכשיו ששותים את זה בכפית, אז יד אחד... דיברנו על זה, נכון. כן. בכלל... ויד אחד מחזיקה את הסמארטפון. אני יכול להגיד לכם ש... שמדהים שאפילו לפעולת האוכל היא מצטמצמת לכדי יד אחת. ישראל מובילה בצריכת מעדנים. אנחנו מקום רביעי בכל אירופה. וזה כבר קראתי קצת, כן. אם אתה כבר מדבר על זה, ובאמת אחד החסכים של מעדנים, זה לא רק, זה שאתה צריך תמיד עם מעדן כפית. כן. ופה בעצם אמרו, רגע, יש לנו את המלך של המעדנים, מילקי, שהוא המעדן הנמכר ביותר בישראל, וכולם אוהבים אותו, אבל אי אפשר בלי כפית, ולכן מה שעשו, עשו את המילקי שייק. אז זה בדיוק אותו מילקי, באותו טעם, עם הקצפת והכל, רק בשייק.
ולקחו בעצם סיפור מסגרת שכאילו יש אודישן של כל מיני אנשים של איך הם רוקדים עם המילקי, נכנסים, ונכנס בחור אחד, והוא על המוזיקה של השיר הערבי המוכר, סלש, אולי לא מוכר, שיק שק שוק. אתם הכרתם את השיר הזה לפני הפרסומת? שיק שק שוק. אז הלבישו עוד פעם את כל הבריף. כן. לגמרי. טוב או לא טוב? אני אגיד לכם, באיכשהו יצא גם יום השלישי האחרון בגלובס כתבה ענקית דאבל מטורף על מה שקורה לענף הפרסום עם כל המחזות זמר האלה, שזה פתרון, האם הוא זול או טוב או מעביר את המסר או הפתרון הקל. תלוי איך הוא מבוצע, תלוי איך זה מבוצע, יש יפייפים ויש סתם. נכון, בשורה התחתונה זה ממש להלחין את הבריף. המילקי המוכר עכשיו גם בשקשוק, שיק שקשוק. אתם רואים כל מיני משפטים כאלה, שוקולד קצפת מעכשיו גם בשלוק, שיק שקשוק. זה ממש לקחת את הבריף ולהגיד לאנשים. עכשיו אני אספר לכם סיפור מאחורי הקלעים. זריז, רק כי תם הזמן. שהגיע למערכת דבר המפרסם, מה אתה אומר, טל? רק זריז. זריז. מה שקורה זה שהפרסומת הייתה צריכה לעלות לפני שבועיים. וכדי שפרסומת תעלה ואנשים ירוצו לסופר לחטוף את המעדן, אז כמובן דאגו שעל כל המדפים יהיה את המילקי שייק הזה. מה קרה? שמו על כל המדפים בכל הסופרמרקטים את המוצר. המוצר נחטף. נחטף, אז תחו את הפרסומת. הם קולטים כאילו, לפני הפרסומת שהיא שודרה, כבר אנשים ראו את זה, קנו את זה. ואז שוב, מילאו את כל המדפים, ואמרו, טוב, בוא נעלה, ועוד פעם מוצר נחטף. צמות של עשירים. כן, זה קצת גם מייתר את ענף הפרסום. בדיוק, זאת אומרת, אם מילקי זה anyway נמכר. לא, גם אם יש לך מוצר טוב. אז כן, אז כנראה שאנשים יקנו אותו. טוב, חברים. גם את מילקי, וגם את פריגת, וגם את... הכל באתר, באתר מפרסם COL ביי גולן. כולל את הפינות שלך אתה שם באתר? שם, שם. יאללה ביי גולן. ביי.